ככה מסעדות משתמשות בסוכריות בשביל לעשות עליכם כסף. זה טריק פסיכולוגי שאני בטוח שנפלתם אליו מאות פעמים, ואני עומד לחשוף אותו ולהראות לכם איך גם אתם יכולים להשתמש בו בשביל לעשות כסף. אז כמה מסעדות עשו ניסוי. במקום לשים סוכריות בכניסה למסעדה, הם נתנו אותם למלצריות שייתנו את הסוכריות האלה לאורחים ביחד עם החשבון שלהם. ומאז השינוי הזה הם כולם ראו שאנשים משלמים הרבה יותר טיפ. אבל הם לא הפסיקו שם, כי איך שהמלצריות נתנו את הסוכריות השפיע באופן משמעותי על הטיפ. ופה מגיע החלק המטורף. הם גילו שכשהם נותנים סוכריה אחת בחשבון הם מקבלים עלייה של 3% בטיפ. כשהם נתנו את החשבון עם שתי סוכריות הם ראו עלייה של כמעט 10% בטיפ. אבל הדרך האחרונה הייתה הכי טובה בפער. הם נתנו את החשבון רק עם סוכריה אחת, הלכו ואז הסתובבו והוסיפו עוד סוכריה. זה הקפיץ את הטיפ בכמעט 20%. אז למה זה קרה? למה זה עבד לכל מסעדה שניסתה לעשות את זה? אז הסיבה לזה היא דבר שקוראים לו יחסי גומלין. כשאנשים מקבלים משהו הם מרגישים את הצורך לתת משהו בחזרה. התחושה הזאת קורית בעיקר כשאנשים מביאים לנו מתנות, שאנחנו מקבלים משהו אישי ושאנחנו מקבלים משהו שאנחנו לא מצפים אליו. אם אתם יכולים לשלב את אחד מהדברים האלה במשהו שאתם נותנים, אנשים ירגישו שהם חייבים לתת לכם משהו בחזרה. אז אם יש לכם עסק ואתם נותנים בו משהו ואתם יכולים לשלב את אחד מהדברים האלה, תעשו את זה. אם אתם באמת מלצרים, תנסו את זה ותעדכנו אותי איך הלך. וכמובן, תעקבו.